סרגי, נכון? כן, דיברנו על חצר סרגי. אמרת להם שפוטין פה בעל הבית. ודאי שאמרת. פוטין אחראי. תמונת מראה לזוועות המלחמה. השטח שפוטין כבש בלב ירושלים. אז אנחנו נכנסים עכשיו לשטח רוסי של ממש. החל מ-2012, שלטון מוחלט של רוסיה כאן בירושלים. בואו נראה. חצר סרגי, פוטין התעקש על המקום המקסים הזה מול שלושה ראשי ממשלה ישראלים. התעקש וניצח. זה יופי, לא תראו. לא פרייר פוטין. הוא יודע מה הוא עושה, תראו איזה מקום. בסוף, בדיוק כפי שפוטין רצה, יש כאן ריבונות רוסית בירושלים. הוא בעל הבית. ככה זה כשפוטין רוצה. It's a Putin place, right? It's a Russian place here. It's Russian place. Russian place. But it's not allowed, please. Ah, not allowed. Okay. And thank you. למה התעקש כל כך פוטין על חצר סרגי? א', הוא איש דתי. ב', יש לו תפיסה אולי מוזרה לכמה אנשים. אומר, אם זה שייך למדינה, זה צריך להיות למדינה. Наши военнослужащие сражаются стойко, с полным пониманием правоты своего дела. יעקב יש אקדמי לשעבר ראש נתיב, לשכת הקשר קראו לזה אז. סוג של מוסד מסתורי שדאג ליהודי רוסיה חפצי העלייה. ישיבת ועדת העלייה התחילה בשקט, אבל ראש לשכת הקשר, גוף חשאי למחצה, ביקש למנוע את הצילום. איש לא קל, קשוח במובן הסובייטי הישן. בלי לימוד, בלי לימוד, בלי לימוד, בלי לימוד. לא, אין דבר כזה, אתה לא יכול להגיד לא לצלם. הייתם צריכים להיות כוכבי תקשורת סובייטית וקומוניסטית בשנות 30-40-50, לפי שילופים, מה שאתם עושים. אני לא רגיל שמצלמים אותי נגד רצוני, זה הכל. אם פגעתי, אז סליחה. היום הוא פנסיונר, מרצה ויועץ, ולשונו כאז חדה קטר. יש מין הרגל כזה בעולם, לראות רק את הצד אחד. יש תרחיש של הפסד של פוטין? לא. אין כזה דבר, לא יכול לקרות. הוא כבר הרוויח. כן? דעתו בעניין המלחמה באוקראינה חסרת פשרות, הגנה מוחלטת על אימא רוסיה ומנהיגה. אלה שלא סובלים אותו, כן. קצת מקדימים את החלומות שלהם וחושבים שהוא הסתבך. באמת? אבל הם לא יודעים לקרוא את המפה, אבל לא הסינה כן. מעבירה אתם על דעתם, והם לא מסתכלים על העובדות. הסינה לפוטין? כן. כן. חלקם לפוטין, חלקם לפוטין וגם לרוסיה. אם היום באירופה מוסרים להשמיע את צ'ייקובסקי, הם מתנכלים לילדים רוסים בבתי ספר, ואומרים לא ללמד את דוסטויבסקי, אז מה עוד צריך לעשות? בסגנונו הוא שופט את דרכם של מנהיגים, דרך מטרות ויעדים. זה מה שקובע, שום דבר אחר. צודק או לא צודק, נכון או לא נכון, זה תלוי. מה המטרות הלאומיות שלכם? כיבוש לגיטימי כדי להשיג מטרה לאומית, זה מה שאמרת. כיבוש לא. אבל זה מה שהוא עושה. הוא לא כובש באוקראינה. הוא לא כובש? הוא לא כובש. איך הוא לא כובש? הוא הכניס את הכוחות לאוקראינה, הוא עוד לא הכריז שהחלק הזה של אוקראינה צריך להיות... די, אתה לא כזה בן אדם נאיבי, נו, מה זה הוא לא כובש? אתה מכניס כמות כזאת של טנקים, ואתה מכניס כמות כזאת של כוחות, אתה לא כובש, מה, באת לטייל, לסיור, תיירות באוקראינה? בשלב הזה זה הולך מצב הלחימה. כן. מצב הלחימה וחיבוש זה שני דברים שונים. אבל אתה יודע, אתה לא לוקח דבר אחד בחשבון. אתה 2 מיליון פליטים פלוס, כבר. את ההרס העצום באוקראינה לא פועלים ככה ב-2022. מי אמר? אני. כמה מדינות נרסו במדינה הזאת? איפה לוב? איפה עיראק? איזה הפצצות היו על עיר באירופה שנקראת בלגרד?
אני אגיד לך משהו, מה שאתה עושה, אתה מוחק את אופן הפעולה של פוטין. אתה מצדיק את המטרה ומוחק את אופן הפעולה. אופן הפעולה אני לא מוחק. אני מנסה לראות האם, מה קובע המטרה? אופן הפעולה או מטרה? אופן הפעולה לא קובע המטרה. אבל אין משמעות לאופן הפעולה? בוודאי שיש, אבל למה התחילה הלחימה? זה סיפור אחד. העימות העיקרי התחיל בדצמבר שנה שעברה, שרוסיה הציבה אולטימטום לנאטו ולארצות הברית. והיא דרשה להחזיר את נאטו למצב של 97, ולקבוע שנאטו יותר לא מתקדם מזרחה. Відчуття такої могутності, перед якою ворог однозначно не встоїть. Ми захищаємо своїх дітей. Here's text that Putin must die. Putin must die here. Yeah. That's what's written here. Yep. במבצע הבא שצהל ייאלץ לנהל, או בצפון או בדרום, על מנת להגן על ביטחונה, שתראו את ההפגנות האלה, ותראו את הדיווחים מגמתיים ושקריים של כל תחנות שהיום אתם מרימים אותם, תשתקו. אתם הייתם כאלה. אתם הייתם איתם בצד אחד. בדירה בלב פתח תקווה, סוג של פגישת מחתרת. כאן מתנהל לו מאבק עוצמתי על הזכות להיות רוסי, או רוסייה, לא פחות. למה אני כועסת? אני אומרת שהרוסי זה האופי. זה אופי. אני מרגישה שאני כן, ואני גאה שאני רוסיה. אחרי יום, יומיים שהתחילה המערכה הזאת, המבצע הזה, שמתי בפייסבוק דגל של רוסיה על התמונה שלי, על היוזר פיק שלי, וזהו, יש לי כבר 100 חברים פחות. בן שלי, בן 12, אנחנו באמת, אנחנו בצד של רוסיה. אני, יש לי דגל של רוסיה בתיק. והיה שיעור של גיאוגרפיה אצל בן שלי, בן 12, והוא בא הביתה כמעט בוכה. אמרתי לו, מה קרה? המורה של גיאוגרפיה, שהיא אוקראינית, יום שישי יש להם כזה מותר לדבר על כל מיני דברים. התחילה להגיד לכל הילדים שפוטין מתנהג כמו במלחמת השנייה, כמו נאצי. הוא רוצה לקחת את כל העולם. הבן שלי הוא קטן. אז זה לא אני. אני יכולה לתת בראש, אבל הוא לא יכול. אם אומרים שרוצים לעשות שטח של אוקראינה, זה יהיה לטובת הנאטו, שהם יכולים להביא נשק לשם, זה איום ישיר. כן. לעם שלו, הוא מאגן על העם שלו. אין היסוס בעניין הזכות של פוטין להיות פוטין. זו דרכו, זה האיש, וכן, לדעתן, ויש לו מעט כאלה, הוא לגמרי צודק. בירייתי ולאסט בסוואי רוקי. похоже, нам с вами будет легче договориться, чем с этой шайкой наркоманов и неонацистов, которая засела в Киеве и взяла в заложники весь украинский народ. אני חושבת שלא הייתה לו ברירה פשוט. כי הכל הפרובוקציה ממדינות אחרות, כמו נאטו, למשל, כן? יש להם הסכמים. היום מי ששומר על ההסכם, אני רואה שלא. פוטין אשם בהכל. כן. פוטין אשם שבחרו את טראמפ, פוטין אשם בזה שמחירי הגז עולים, שמחירי הנפט עולים, והקהל, זה מה שהקהל צריך לחשוב. רוסי קראבי! מדינה! רוסי קראבי! הנה, דוגמה, הפגנה האחרונה, מה הם צועקים? מה הם צועקים? שהם נגד רוסים. כן. הם לא רוסים פה? אנחנו כולם פה רוסים. אצלי לא כתוב שאני מבלרוס, מקזחסטן, אנחנו כולם מסוג של הרוסים, נכון? נכון. עד היום אני חושבת שמי שגר במדינה לא יכול להפריד שזה מאוקראינה או מקזחסטן. אתה יכול להגיד שאני מקזחסטן? לא, נכון. נראית רוסיה. כן. אז למה שהם באים וצועקים? הם לא אומרים, אנחנו עם אוקראינה, אנחנו כן רוצים כאילו לעצור, אנחנו עם שלום. מה הם צועקים? הם צועקים שהם נגד רוסים. מה זה נגד רוסים? הקהל הישראלי הוא חלק מהקהל של התקשורת המערבית, שלה יש, שבעצם ממנה צריך להגן על רוסיה קודם כל. חזרנו ליאשה, יעקב קדמי, רגע לפני שניפרד. לנאום פוטין נשמה טובה שלו. הוא מחשיב, הוא לא מתווכח בצורה תוקפנית, הוא לא תקפן, הוא לא גס רוח. הוא מאוד מאוד שקט, הוא מאוד מאוד עדיף. יש לו סקרנות אינטלקטואלית בלתי רגילה. באמת? הוא תמיד מוכן לדעת, מוכן לשמוע, מוכן להקשיב, מוכן לחשוב, מוכן להתווכח, אבל בטעם. אתה יודע, זה בניגוד לסטריאוטיפ המקובל, לפחות בימים האלה של פוטין, מה שאתה אומר עכשיו. קריקטורות אפשר לצייר כמה שרוצה. ואחרי כל מה ששמענו כאן,
כל מה שצריך זה לחזור לתמונות מאוקראינה. מחירו הכבד, הבלתי נתפס, של הצדק של כולם.